שהבטחנו פרויקט 315, הכירו את האנשים שעבדו לילות כימים, צריך לומר, לא ימים כלילות, הרבה אנשים עושים יותר מימים, כדי להוציא לאור את האמת בכל תיק 4000, הם ישבו עבודת נמלים, אני אציג אותם, מימין ושמאל, מושי קוברסקי. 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 בסדר, אתה יודע, גם לי קוראים אריאל, אריאל, אז אני... דוקטור עדי סאבו. שלום. משה מלל, משה מלל. וגיא לוי, מיודענו, אני מכיר אותו כבר יותר שנים, עכשיו ככה כדי שנבין, לפני שנבין למה עשיתם את זה קצת על עצמכם. מושיק, אתה בעצם מראשוני תעשיית הייטק בישראל, היית ב-8200, פרופיל כאילו של איש הייטק, נכון? זה הדברים שעשית רוב חייך, כן? נכון. אוקיי. מנס ציונה. מנס ציונה, שזה בכלל מושבה, עלייה ראשונה. עדי? אני מחיפה, במקצועי דוקטור לפסיכולוגיה. אזרחית מן השורה. אזרחית מן השורה. חיפה, נס ציונה, משה. אני גר במתן, יישוב קהילתי בדרום השרון. אני הייטקיסט, זהו, שכיר. כן, לשבור את, אתה יודע, את הסטיגמה על הביביסטים. וגיא לוי. גיא לוי מבאר שבע. אני גם יועץ שיווק וגם מנהל חברה ליבוא מקרני הולוגרמות. קיצור, כמעט הקפנו את כל מבאר שבע עד חיפה. עכשיו, אני אשאל, אני ברשותכם, בגלל שהיא האישה היחידה, אני יודע שאתה ארגנת את הפרויקט, גיא. כן, נכון? איש חופשי דווקא. אבל אני אומר, עדי, למה הצטרפת לזה? לפני בערך שנתיים, כשהוגש כתב האישום נגד נתניהו, אמרנו לו, אתה לא תצעד לבד. אז אנחנו מקיימים את ההבטחה. החלטנו שנקום ונצטרף. אבל מה זה, מה זה, מה זה דרש ממך, נניח, תכף אנחנו נראה כאילו קטעים וכולי, אבל מה מבחינה כאילו חומרית, עבודה? התחלנו מעבודה של לנבור בארכיונים של וואלה ושל עוד אתרים ולבדוק סעיף סעיף, האם הוא התקיים, האם הוא חריג, ככה כיסינו את כל 315 הסעיפים. היום אנחנו כבר הרבה מעבר לזה, אנחנו עושים מחקרים נוספים סביב גם הנושא של התמורה. כן, אתם כבר בתיק 1000, בקיצור. אנחנו, כן, עברנו לתיק 1000, תיק 2000. קוברסקי, וגם אתה בן אדם, סליחה עדי, גם אתה בן אדם עסוק ביומיומי, דוקטור לפסיכולוגיה, אתה בהייטק, אני יודע, זה, כאילו, איפה אתה מוצא את הזמן? תראה, זו תחושה של שליחות. אנחנו מרגישים שבאמת מה שקרה לנתניהו זה יכול לקרות לכל אחד כשמישהו מתלבש עליו, והדברים שאנחנו מגלים הם מדהימים, אנחנו מגלים שקרים בוטים. זה פשוט קשה לתאר, דברים שמופרכים כל יום ביומו. לא, אתם מבחינים, אני שומע את זה ואני כאילו, אתה יודע, כשמן בעצמותה, אנחנו אומרים את זה. אבל גיא, למה חשבת, איך הגעת לרעיון? תכף כמו שאני אצלך. פה רביעייה, אז... כן, טוב, אני אגיד כמה דברים. קודם כל, אני חושב ש... מה שאנחנו עושים כאן זה לא המאבק בשביל נתניהו האיש. כן. וזה, המאבק הזה הוא עבורנו, הוא הנציג שלנו, הוא האדם שאנחנו שלחנו לכנסת, ועשו לו את מה שעשו לו ואת מה שאנחנו בעצם חושפים כאן, לא בגלל צבע העיניים שלו ולא בגלל... בגלל שהוא מייצג אותנו. בגלל שהוא מייצג אותנו. אז זאת אומרת, זה המחויבות. אתה כאילו, אתם גם מבינים שאם נכנעים פה, נכנעים תמיד. אם נכנעים פה, אז נגמר הסרט. משה. זה גם ראש ממשלה קודם. כן. הנוכחי, סליחה. כן. הוא אמר את זה, הוא כתב את זה פוסט מאוד מאוד יפה, הוא כתב בפייסבוק, הוא כנראה מרגיש מוגן עכשיו. משה, גם אתה הצטלת, אתה בהיכרות עם גיא? אני הגעתי דרך עדי, האמת. דרך עדי, וקוברסקי, אוקיי. עכשיו... חבר, אתה רוצה את הסדר. תרים את עצמך קצת בכיסא, ידידי. אם אתה רוצה לשמוע את הסדר, אז הסדר היה שאני... אני רק אומר שבינתיים הצטרף לנו גם גדי טאוב, הוא לא חלק מ-315 ממש, אבל... אבל הוא אבא רוחני. הוא אבא רוחני, אבא רוחני. טוב. אתם יודעים מה, בואו נעשה דוגמה לסוג העבודה הזה, כי אנחנו לא נפרק עכשיו את כל המשפט מההתחלה, אולי אחר כך, זה, אבל בואו נראה סרטון אחד ותסבירו לנו, אחרי זה תסבירו איך עשיתם את זה, בסדר? בואו נראה. זוכרים את הבידוד המדיני שהפך לצונמי? אז ב-11 במאי 2014 ביקר ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו ביפן. במהלך הביקור שערך 3 ימים החליטו ישראל ויפן לקדם הסכם השקעות הדדיות, והיו גם שיחות בנושאים אסטרטגיים אזוריים. הביקור החשוב הזה סוכר בהרחבה בישראל בכלי תקשורת רבים. בדה מרקר, מקור ראשון, ישראל היום, כלכליסט, ויינט ועוד. ואתר וואלה היה רק עוד כלי תקשורת אחד, וגם לא חשוב במיוחד, מתוך רבים אחרים בארץ ובעולם שסיקרו את שני הביקורים הללו. אז מה העינות החריגה פה? פשוט אין. זאת אומרת, הנה, בוא, משה קוברסקי. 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 איך כן?
לא יעזור, אני פשוט חצי דיסלקט פה בעניינים האלה. כן. איך נגיד, איך מגיעים לדבר? מה עושים? תסביר מה עשיתם. אז בכתב האישום יש סעיף שאומר שהייתה פה היענות חריגה. ואז אנחנו הולכים ובודקים מה קרה באזור של התאריך הזה. הולכים לכל, קודם כל אנחנו עובדים עם צוות של מתנדבים, חשוב לציין, זה לא רק ארבעתנו, מאחורינו יש כמעט 100 מתנדבים שקופצים לכל... זה מדהים, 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 מדהים. הפעלנו אותם וגיא ריכז אותם, והמתנדבים האלה, חילקנו ביניהם את המשימות, והם הלכו ובדקו איפה זה עוד התפרסם. ולפעמים זה באותו נוסח. זאת אומרת, זאת הייתה הודעת דובר, פרסט קלאס. זאת אומרת, לא היה פה שום ענות חריגה. אבל מה שמדהים זה, הרי במקום שבו יעללו וישבחו אתכם עדי, ויגידו איזה יופי של אקטיביסטים, שלוקחים את חלק מזה, הרי בעצם צריך לומר, חברים, תנו למצלמה, זה אתם הפרקליטות, אתם פישלתם, אתם העלובים, אתם, זה כמו שתמיד אומרים, מקצוענים בנו את הטיטניק, חובבנים בנו את הרטבה, כן? ואתם בעצם צריכים לעשות את העבודה שלהם, אבל לא מתייחסים אליכם בכבוד. אני זוכר, מדבר את הרעיון המפורסם עם מר כספית, כן? כן. זה מעליב, זה לעבר, זה מאתגר. בוודאי מאתגר. אין לגיטימציה, זאת אומרת, אין פריבילגיה להעליב. אנחנו מנסים לפרוץ לתודעה. ערוצים, חוץ מערוץ 14 שככה מקבל אותנו יפה, אנחנו בעצם די מוחרמים, מתעלמים מקיומנו. כלומר, חוץ מערוץ 14, וגם התוכניות ברדיו, וכאילו רדיו גלי ישראל, והתוכנית של ינון, והתוכנית שלי, אף אחד לא מתאר, כאילו, אחד הפרויקטים, באמת אני אומר, היפים, המרשימים, גם אם אנחנו מתקורים... בשמחתנו, היה לנו נגיד את מאמר שגדי טאוב כתב עלינו, היה את מאיר עוזיאל שכותב עלינו. אתה יודע למה אני מתכוון. כן, אבל הערוצים הגדולים, הערוצים המרכזיים, הערוצי המיינסטרים, אני מניח שאם היינו נגיד 10 קיבוצניקים, והיינו לוקחים כמה עוקבי וכותבים עליהם צוללות, אז היה לנו מיד במהדורת שישי 20 דקות וכתבת פרופיל ומספרים כמה אנחנו מלח הארץ. אבל כאן זה סך הכל 100 מתנדבים שלקחו ועשו עבודה של בערך חצי שנה, פירקו תיק משפטי לחלקים, השפיעו באופן אמיתי על המציאות במדינת ישראל. זה לא מספיק חשוב כנראה להיות מסוגר בעולם. אבל אראל, יש מאבק של התקשורת נגד האמת. החטא שלהם הוא לא רק שהם ימנים, זה גם האמת. התקשורת ניסתה לכבות את האפשרות להגיד את האמת. זה מה שקרה כאן, זה האירוע. אני מתמודד עם זה כל בוקר. אתה יודע, כאילו, אני בא ואני כאילו מנסה לזעוק את האמת. רוצה לשמוע קצת את משה, כאילו, שלא יהיה פה שאנחנו לא עוזר. משה. דבר איתי, התחושה הזאת, גם כן, כשאתה יודע, אתה איש הייטק וכו', אבל בסוף אתה ביביס, בסוף אתה חצי בבון, לא? למה חצי? זה, אני לקחתי... אני מלא, אני לא, בבון על מלא. תראה. ואתה איש משכיל, ואתה איש הייטק, ואתה מתעסק בדברים, ואתה יושב כאילו על זמן חד. כן, אבל תראה, אנחנו למעשה עשינו מה שאלה שהגישו את כתב האישום, היו צריכים לעשות בבסיס, בהתחלה. הם לא עשו. כאילו, לפתוח גוגל, כל ילד היום יודע, יש את זה גם בטלפון, יש במחשב, יש בכל מקום, ופשוט לכתוב אירוע-אירוע, עם הבקשה שביקשו אם זה חריג, אם בכלל התפרסמה, אם מישהו ביקש מהם את זה. כלומר, הם באו, כאילו, פשוט לקחו את ההתכתבויות, עשו את התאר, כמו שהם ניסו לזה, הביאו את התארים. חלק מהדברים שגילינו זה אותו אירוע שהם פיצלו לכמה אירועים, שיהיה לנפח. למשל, הרעיון המפורסם שעשה דוב גילר. כן, ושבזכות גיא לוי, אני צריך לומר, אנחנו פרסמנו את זה כאן, בזכות גיא הוא זה שמצא, הפנה אותי לפסקה בבית המשפט, אני אגיד את זה, כי זה מביא דבר בשם אמרו, מביא גאולה לעולם. הוא אומר לי, תשמע, כתוב שם בסוף, היחידי ששינה היחידים שערכו שם משהו, זה וואלה בעצמם. אבי אלקלעי. אבי אלקלעי. שנראה להם אבי אלקלעי, שראה מעליב את מאיר דגן. אתה בא ואומר דבר כזה, אתה אומר, תשמעו, איך אמר לכם השופט ברם, חברים בפרקליטות, הוא אמר לכם, נשגב מבינתי, איך לא בדקתם קווי הגנה אלטרנטיביים, לא בדקתם, כי רציתם ראש, לא רציתם אמת, רציתם ראש, קיבלתם, הפלתם אותו, אבל קיבלתם גם אזרחים טובים שילחמו בזה ולא ניכנע. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו. עכשיו הסרטון שנגיד אנחנו ראינו, הוא סרטון מתוך קטגוריה אחת. זאת קטגוריה שאנחנו קוראים לה האירועים הטריוויאליים. זאת אומרת, ראש ממשלת יפן בא לבקר בישראל. יש איזה ערוץ תקשורת שלא מסקר את זה בטלוויזיה, בכל הערוצים, בכל מהדורה, בכל מקום, כי זה אירוע חדשותי לכל דבר ועניין. אז יש לנו קטגוריה שלמה שם. אז בוא נראה את הסרטון הזה, הנה עוד... לא, זה הסרטון שהרגע ראינו. זה עם ראש ממשלת יפן, זה מה שראינו. לא, אני רוצה לראות עוד סרטון. בבקשה, בוא נראה את הסרטון הבא.
סעיף מספר 176 בנספח לכתב האישום בתיק 4000. דרישה לפרסם כתבה על פעילות ספורטיבית של נתניהו. הדרישה נענתה. הפרקליטות הגדירה גם את הידיעה הזאת כהיענות חריגה. נתניהו עושה ספורט, אוי אוי אוי, זה חמור, אבל ממש חמור. אבל עכשיו ברצינות, בוא נספר את האמת מאחורי הסעיף. ניר חפץ, שהיה הדובר של ראש הממשלה, כתב לאילן ישועה, אני מעביר לך בלעדי תמונות של פעילות ספורטיבית. שזה דבר מקובל מאוד. עיתונאים מאוד רוצים ידיעות בלעדיות כדי שאתרים אחרים יעשו פולו-אפ אחריהם. נכון. צילומים של פוליטיקאים לא מעונבים הם סחורה מבוקשת. הנה למשל, נתניהו משחק כדורגל בברזיל. והנה נתניהו נח ברחוב במהלך ביקור בליטה. ופה נתניהו עושה פילאטיס. פילאטיס? בבית המשפט התברר גם שאבי אלקלעי, עורך וואלה, אמר על הסיקור של נתניהו בכנרת, אני רוצה עוד כאלו. קבלת תמונות בלעדיות הן אינטרס של האתר, ולמעשה נותנות לו יתרון של ראשוניות שמתורגם גם לטראפיק וגם לכסף. הרבה כסף. לסיכום, ההיענות החריגה פה היא לא של וואלה כלפי נתניהו, אלא של ניר חפץ שפינק את וואלה בידיעה בלעדית. עכשיו, אני אגיד לכם משהו. אני אגיד לכם, ישב פה רפי ביטון לפני שבועיים, ואמר, כאילו, אנחנו בעצם מנרמלים אירוע פסיכי. אנחנו מנרמלים פוטש. אנחנו מדברים עכשיו, אני השמעתי את זה, גדי, אני צריכה שאני חוזר על עצמי, יש בן אדם על הגלגל באינקוויזיציה, ואנחנו אומרים, לא, הוא כן אמר רבא מריה פעמיים, שלוש פעמים וכולי, אנחנו דנים, כאילו, עם הכנסייה הקתולית, כאילו, במשפט של האוטודב. אבל אנחנו מנרמלים את זה, לא כבר... קוברצ'ה. מושיק. מושיק. קשה איתך. לא קשה, זה מנסה להיות מנומס. מומחים רבים טוענים שכנראה שהכוונה של הפרקליטות הייתה שהתיק לא יגיע לבית המשפט ונתניהו יפרוש קודם. היו כמה נקודות זמן שרואים את זה בבירור, גיוס עדי המדינה, בחירות 2019, הכל היה מכוון על מנת להשיג, כמו שאמר ברן, להשיג הדחה, לא להשיג הרשעה. בדיוק. עדי? מילה שלך, אנחנו כאילו לקראת, כאילו אנחנו... שוב, אני אגיד שאת רוב הדברים אתם תראו כמובן באתר שלכם. הסרטון שראינו עכשיו על נתניהו גולש על סאפ, הוא אחד מבין שישה אירועים שהם נחשבים מענות חריגה. זאת אומרת שאותם לא יכולנו לסווג כאירוע שלא נענה, או לא חריג. ומדובר בידיעה בלעדית, שזה אינטרס של האתר לא פחות מאשר של הפוליטיקאי. אנחנו מכירים ידיעות בלעדיות של הרבה פוליטיקאים, ידיעות אחרונות מאוד אוהבים, אז יש כמה אנשים שעושים להם מסאג'ים כאלה כל הזמן. יכול להיות שזה אנשים שהצביעו בעד חוק ישראל היום, שאני... אז מה שראינו זה האירוע אחד הכי חריגים והכי חמורים בכתב האישום. מתוך 315. מתוך 315, ואני צריך לומר, אתם תראו את הדברים ותראו איך הם פירקו את זה אחד לאחד, ואז תבינו עד כמה עבודת המילה, הלכתם להגיש כתב אישום כזה, איזה רשלנות, איזה עליבות. לא רק הרשלנות לא הייתה בכתב האישום, הרשלנות הייתה אפילו בהסתרה של האמת. זאת אומרת, שהם שלחו את האקסל עם הפילטר, הם חשבו שאף אחד לא ילחץ, או את העדות שאסור לדבר עליה. מה זה עושה לך, משה? שאתה רואה ככה שמדינת ישראל מתנהלת, כולנו פה משלמים מיסים, כסף, הולכים לצבא, שולחים ילדים. להגיד פוטש משפטי? לא, אבל אני שואל מה בתחושה, בתחושה האנושית כלפי המדינה, כלפי הממסד. לקחו את הממסד? כן. הממסד רוצה את האמון שלי, רוצה את הכספים שאני אאמין בו, אין לי אמון בממסד. די. אני חשוב לי שאנשים יבינו את מה שקרה כאן, וחשוב לי שיבינו את המסקנות של מה שאנחנו גילינו. חוץ מאותם הודעות טריוויאליות ובנאליות שיצאו כאן, כל ה-315 אין שם הודעות שמבקשים לעטות סקרים, ולא להפוך כתבות שליליות לכתבות חיוביות, ולא לרמות את הציבור כמו שניסו לצייר כאן. יש כאן הודעות דוברות טריוויאליות ובנאליות, 315 מתוך 15,000 כתבות שהיו על נתניהו בוואלה באותה תקופה. מתוך ה-315 האלה אנחנו מוכיחים שב-140 מתוכם לא הייתה היענות כלל. ביקשו את הדברים הכי טיפשיים, הכי שטותיים, ולא הייתה היענות, והם לא קיבלו את היענות באותם דברים. והפרקליטות, כדי לנפח את כתב האישום הזה, הכניסה כל מה שקשור ליאיר נתניהו, כל מה שקשור לשרה נתניהו, והיא גלשה לאירועים באמת נבזיים, כמו הסיקור של ההשכרה של יוני נתניהו, או סיקור של ביקור בתחנת כיבוי אש,
יחד עם אלמנתו של מישהו שנספה באסון הכרמל, וכולי וכולי, מקרים באמת, את הדברים האלה הם הכניסו... וכל זאת עשתה אישה שאנחנו יודעים שהיא הציגה מצג שווא במכרז. אני אומר את זה, וכמובן מוזמנים לפרקליטות לתבוע אותי דיבה, וכל מה שהם רוצים, אני אשמח לכתב משפט. עכשיו, אז הנה, אני מצדיע לכם, תשארו איתנו באולפן, עכשיו אנחנו מסתכל, עכשיו נשמע כמה צלילים, בבקשה, תנו לי כמה צלילים. עכשיו, נו, באולפן ירוץ...